جيش الاحتلال بيتحدث. الإعلام الصهيوني بيكشف إن السبب في الإطاحة بمحمود السيسي هو فشله في الإعلام، الإعلام الصهيوني الإخواني. محمود السيسي ألبيا ديفوخ موشام שהוא נכשל בטיפול בנושא תקשורת ונושא כלכלה וגם בטיפול בהפגנות שהיו בחודש ספטמבר האחרון במצרים על פי הקריאה של הקבלן המצרי מוחמד עלי שהאשים את הנשיא הסיסי והצמרת הביטחונית בשחיתות מצרים חוששת שהקבלן הזה מוחמד עלי מארגן עכשיו גל חדש של הפגנות אמנם אין לו שייכות פוליטית אבל האחים המוסלמים, תנועת האחים המוסלמים שהיא נחשבת לגוף אופוזיציה הגדול ביותר במצרים, מנסה לרכוב על הגל הזה ויש חשש ליציבות השלטון והנשיא הסיסי שחושש מההפגנות האלה מנסה עכשיו לנטרל את התסיסה בתוך הצמרת הביטחונית המצרית ומרחיק את הבן שלו לרוסיה בתקווה שהדבר הזה יעזור להרגיע את הרוחות. הפרשה הזאת, כפי שאמרנו, מרעישה את מצרים וגם את העולם הערבי שעוסק בה בהרחבה, ואנחנו כנראה רק בתחילת הסיפור ועוד צפויות לנו התפתחויות נוספות. בלפעל, احنا في بداية القصة. ده اعلام جيش الاحتلال. بيتحدث بنفس اللي قالته مدى مصر ولأكده مواقع روسية ومواقع عالمية بالأمس وعرضناها لحضراتكم.